אתה סטארט-אפיסט בניו יורק, אתה צריך לבוא לסוס. מה זה סוס? קודם כל, אם אתה שואל סימן שאתה לא יודע, ואם אתה לא יודע, אל תשאל. סוס זה חלום ואהבה, זה פלטפורמה, זה הדיסציפלין, זה המרקט, זה מאוד מורכב. זה מאוד מורכב, זו קהילה של סטארט-אפיסטים גדול שעוזרים. אחד בשביל השני, שני בשביל האחד. לא עכשיו. כל פעם שבא משהו לדלת, תמיד מקבלים אותו בסבר פנים מאוד יפות. תגידי, גיא נמצא? אין לי מושג, אז קבעות. והכי חשוב שתמיד יהיה לנו מה להגיד. לא, אני לא יודעת מה להגיד לך יותר. שיר, באמת, עזבת. קומיוניטי, יש. קהילה, יש. מקום, אין יותר. כולם לקחו. אולי בבניין החדש. אבל תבוא לאירועים, תבוא לנטוורק, ואל תציק. Thank you.